לגור אימפריה? אני לגור אימפריה. ספרה הם מטומטם! מה שלום? אחרי 13 שנה. הרמב"ם היה קרב בימי הביניים לאורים. איתי, בוא לפה. אני יושבת פה לידך. גינן, אני לא רואה שאתה עובד. מאיר, תחכה לי בחוץ לדלת אם אתה לא עובד. מאיר, אתה יוצא החוצה עכשיו אם אתה לא עובד. מאיר, חבל. בבקשה, מאיר. הנה, יהודית עכשיו עוזרת לך ואני עוזרת לך. בואו אליי, מי שרוצה. אוריה, כן, שבי. בואי אליי. כן. לא, 2, רק באיפה שכתוב 2. 2 זה לכבד את ההורים. את יכולה, לא חייבת לכתוב שנולד בספרד. אפשר לכתוב בספרד. די לגעת בו, די. זה הגוף האישי שלו. אם אתה לא עובד, אני מעבירה את זה לעינת ביטון היום. עינת אמרה לי להעביר למי שלא עובד ומי שמתעסק עם דברים אחרים. כן, לא דיברתי עם עינת. עינת המנהלת. עינת אמרה, מי שלא עובד, זהו, הולך אליה לשיחה. הולך אליה למשרד שלה לשיחה עם התיק שלו, היא אמרה. עם התיק שלו לשיחה אצל עינת המנהלת. עינת ביטון ביקשה. קדימה. יוליה שבח היה רופא חכם בימי הביניים. אני לא מכיר אותו! מי זה הרמב"ם? עסק ברפואה. אני לא מכיר את הרמב"ם! לא הייתי בשבוע! שאלה שנייה. אני רמב"ם! יוליה שבח לא עכשיו לא לשמוע לו. מאיר, אתה מגזים. בראש שלי אני לא מכיר את הרמב"ם הזה, אני יודע באמא שלי אני לא מכיר. רגע, לא הייתי שבוע ולא יודע מי זה. שידחוף אצבעות, לא מכיר אותו, וואי. מאיר, עכשיו יהודית פה. אני לא מכיר אותו, בוא'נה, אתה לא מכיר אותי בראש שלי. אני לא הייתי בשבוע הזה, אני לא מכיר אותו. אני לא מכיר, בוא'נה. אני לא... זה המקום שלי. אמרה. הוא לא עובד. אני גם ילדים. עכשיו שאלה שנייה. אני ממשיכה, להקשיב. אני גם רוצה לכתוב ברכוש. שאלה שנייה. כבד את אביך ותשמע. למען יאריכון ימיך. מה זה אומר? שצריך לכבד את ההורים כדי שמה? אני לימדתי אותו הכל. אני שאלתי